נסראללה ייכנס בנו, מקום הרבותיי, לא צריך לאסוף לא גנרטורים, לא מים, לא חשמל, מסכן אחד, נתן, תוא לי ידיים ותבוא, תשב פה. תעבירו את זה, זה יתעבירו על המתנת. זה לא אני לחתיך איתנו ותעביר עליו, כל זה לרב. אומר רבותיי, יש הרבה גם רבנים, גם מקובלים, גם זה, נותנים הרבה מסרים. להתחיל לאסוף גנרטורים, לאסוף מים. אחד אמר לי כבר, הוא לא יכול להיכנס לבית, מרוב שאשתו קנתה מעדן פה, הוא לא יכול להיכנס לבית. רבותיי, כמו שאמרתי, אחרי 7 באוקטובר, אנשים רצו לעזוב את הארץ, אנשים רצו להעלים את הכסף, אמרתי להם, רבותיי, אצל הקדוש ברוך הוא לא תקום פעמיים צרה. תזכרו, נסראללה לא יעשה כלום, יהיה טפטופים כמו שהיה עד עכשיו, וזה ילך ויפחת, אל תפחדו, לא לאסוף מים. אחד אמר לי, מסכן, ברוב נסראללה, חמותו בא לשאול אצלו מרוב פחדים. הוא אומר לי, הרב, וואלה, זה יותר גרוע מנסראללה הזה, זה מה זה. לכן רבותיי, לא לפחד, מי שנכנס לדם ברוך הוא בשמחה. מי כבודו? שי, מה שלומך, שי? שי.